שלום לכם וברוכים הבאים לערוץ טוב. אנחנו זמינים לצפייה באתר האינטרנט, בפייסבוק, בטוויטר, בקבוצת הוואטסאפ השקטה וגם ביוטיוב. ואם אתם כבר ביוטיוב אז צופים, משתפים ולוחצים על כפתור המנוי. שבוע סוער במיוחד ביהודה ושומרון, פעולה שנויה במחלוקת מאוד מאוד מורכבת של מח"ט בנימין אליאב אלבז ביישוב עטרת במוצאי השבת, וכמובן איך אפשר בלי כמה מעצרים מנהליים ללא משפט של צעירים יהודים שנזרקים למרתפי השבת כאילו היו אחרוני המחבלים. כדי לנתח את האירוע הזה מהבחינה המשפטית נמצא איתנו עורך הדין דניאל שמששווילי, איש ארגון חוננו. שלום. שלום זיו, שלום. עוד רגע אנחנו נתחיל את הרעיון איתך, אבל לפני זה כמה מילים מנותן נחסות. הקורס הדיגיטלי, התנהלות כלכלית וליווי של הכלכלן והעיתונאי הבכיר ערן ברטל. לרכישת הקורס לחצו כאן מתחת לנגן. עוד מעט עורך דין שמששווילי נעסוק בגורלם של אותם שני עצורים, אבל לפני זה אני רוצה לנסות לשמוע, להבין את הזווית המשפטית שלך למה שהתרחש במוצאי השבת ביישוב עטרת. הצבא נוקט את אותם אמצעים שהמתיישבים דרשו שוב ושוב לנקוט נגד יישובים של מחבלים ערבים אחרי אירועי טרור, והצבא אומר לא כי אין לנו משאבים, לא כי ענישה קולקטיבית זה לא חוקי, והנה הצבא לא מהסס ונוקט את האמצעים הללו נגד יישוב יהודי שרוב ותושביו חפים מפשע ולא מעורבים בשום פעולה. איך אתה מבין את האירוע הזה מהזווית המשפטית? לצערי, מהזווית המשפטית זה פחות ניתן להבנה לצורך העניין, כי גם מהזווית המוסרית, אבל כשמסתכלים על הזווית המשפטית אנחנו רואים שפעולות כפי שננקטו במוצאי שבת האחרון, אז לא ננקטות בשום אופן כלפי אוכלוסיות אחרות שמבצעות פעולות הרבה יותר אלימות ושגם גובות חיי אדם. לצורך העניין, אנחנו הרי כתוצאה ממה קרה כל הדבר הזה, נרצחו כאן אזרחים ישראלים, נרצחו כאן אנשים, וכמה זה עקה, כמה כאב מאוד גדול של ההתיישבות, וכתוצאה מכך קרו פעולות כאלו אחרות, שגם כאן אנחנו רואים הרבה דיסאינפורמציה. זאת אומרת, מציגים אירוע אחד כאירוע חד צדדי, שלמעשה בפועל האירוע הוא לא כפי שהוא מוצג בתקשורת, וגם זה נדבך נוסף בכל הניסיון לצבוע את המעשים הללו בצבעים מאוד מאוד אנטי-ממסדיים ולאומניים, כשבפועל אנחנו רואים שהמדינה שוב ושוב, לא משנה מי בשלטון, שלא יספרו לנו סיפורים, כאשר הצבא מחליט לפעול, הוא יודע לפעול, אבל ההחלטות שלו לפעול הן חד צדדיות לצערנו, והשימוש של הצבא גם בשבק ושל המשטרה בשבק הוא חד צדדי בהרבה מאוד מקרים כלפי ההתיישבות, האצבע קלה על ההדק, לא ברור למה. באמת שאנחנו מסתובבים הרבה בבתי המשפט. אז שוב, אני רוצה לשאול אותך שאלה היפותטית. נגיד לצורך העניין שאתה כעורך דין בעל מומחיות בתחום הפלילי מקבל בעוד זמן קצר טלפון מאחד הרבש"צים של היישובים נווה צוף או עטרת או כל יישוב אחר בבנימין, והוא אומר לך, תשמע, היה מצור, שני יישובים של אלפי תושבים נתונים במצור בגלל הטרור הערבי, הצבא לא נוקף אצבע, אני רב שעץ, יש לי רכבי ביטחון, יש לי כיתות כוננות, יש לי נשקים, אני רוצה לרדת לשטח בעצמי ולהשתמש באמצעים שעומדים לרשותי כדי לאכוף את החוק ולהגן על הביטחון של התושבים שעל ביטחונם אני אמון. מה אתה כעורך דין מייעץ לאותו רב שעץ? לצערי זה בחירה בין שתי אפשרויות שלא זו טובה ולא זו, מאחר שמצד אחד, אם אני אומר לו אל תעשה כלום, הרי שהציבור עליו הוא אמון נתון לסכנה, ואם אני אומר לו תפעל, בהחלט, אם הצבא לא מגיע או כוחות המשטרה לא מגיעים, אז כמובן תפעל ובשביל זה אתה נמצא שם, אז הוא נתון לסכנה של לעמוד בדין פלילי במקרה הטוב, במקרה הפחות טוב להיות באיזשהו מרתף בשבק ולהיחקר חקירה של מעשה עבירה כמעשה טרור, כאשר מפעילים את החוק למניעת טרור וכל האמצעים הדרקוניים שלקוחים ממנו. השאלה במקרה הזה...
אז זהו, השאלה במקרה הזה, עורך דין שלי בשבילי, וסליחה שאני מתעכב, עוד מעט נדבר על אותם שניים שנמצאים במעצר מנהלי, אם היה מדובר בצעיר אחד או שניים, אתה יודע מה, עשרה, שהולכים וזורקים אבנים כדי לנסות להרתיע במשהו את האויב הערבי, אז הצבא היה מגיב ומתייחס אליהם, הצבא, המשטרה, היו מתייחסים אליהם כאל עבריינים. אבל אם מדובר ברבשצים בליווי כיתות הכוננות שלהם, בקבוצות של אנשים שהצבא יודע שאם הוא לוקח אותם למעצר, היישובים כולם מופקרים מבחינה ביטחונית. בידיעה שלמה שלא מדובר באנשים צעירים ללא תשתיות, ללא עבודות, ללא ילדים, אלא באנשים שאם הם מוחקים מהקהילות שלהם, הקהילות כולם יעמדו על הרגליים. אולי מעשה שכזה יהיה לשון המוזניים שיגרום לצבא להבין שהתושבים רציניים, ושאם הצבא בניגוד לחוק מפקיר את ביטחונם, בהתאם אגב לחוקים, חוקים שעוסקים בהגנה עצמית, חוקים שעוסקים במעצרים אזרחיים, חוקים שעוסקים בחוק השומרוני הטוב שמחייב לאדם לנקוט פעולה כדי להגן על חברו, בתוך מסגרת החוק עשרות אנשים מבוגרים מההתיישבות בצורה אחראית מתונה ומדודה, יפעלו בעצמם במקום שאותו הצבא מפקיר, אולי הפעולות הללו הם מה שיגרום בסופו של דבר לצבא לנקוט פעולה, יכול להיות שיש בסיס משפטי לכיוון כזה או שאני טועה. אז זהו, הסכנה שתמונה במהלך כזה, היא שיבואו ויצבעו את הפעולה הזו כפעולה אקטיבית ולא כפעולה הגנתית. זאת אומרת, כפי שלמעשה עכשיו אתה יכול לומר שאותם עצורים, יש כבר מספר רב של עצורים שחלק מהם גם מנועי מפגש, אותם אנשים אתה יכול לבוא ולהגיד מה שהם ביצעו, שיש גם חייל ביניהם, וגם העובדה שהקהילה נזעקת ועומדת מאחוריו, היא לא מביאה את המדינה לשנות את הגישה שלה, והוא עדיין סוג של עצור תחת איסור מפגש עם עורך דין. גם פעולות שבבייס שלהם הם לצורך של הגנה עצמית, בתוך שנייה, מבלי להביא את העובדות לאשורה, אז המדינה והתקשורת צובעת אותן בצבעים של מתקפה, של מתנחלים שיצאו למתקפה כתוצאה מכך וכך. וזה לא נכון, באמת קודם כל צריך את האירועים הללו לנתח, כמו שאתה אומר, כאירועים של הגנה עצמית. עכשיו, כן. יש מקרים שאי אפשר להתווכח איתם, שאי אפשר לומר שזו הגנה עצמית, אבל יש גם מקרים שבאמת, אנחנו משיחה עם הלקוחות, עם הבני משפחה, אנחנו למדים שזה לא כצעקתה, זאת אומרת שהיה כאן אירוע מקדים, שהייתה כאן תגובה מסוימת, והמדינה רואה בכך כתג מחיר או כפשע שנאה, וכאן אלה אירועים שהם מאוד מקוממים, מאוד מקוממים, כי המשפחה אז לא מוזנת. אז בוא נתתן עכשיו את... את תמונת המצב העכשווית, כמה עצורים נעצרו בימים האחרונים, כמה יהודים נעצרו בימים האחרונים על ידי הצבא, אם יש לך את הנתון גם מסקרן לדעת כמה ערבים נעצרו בקשר לאותם אירועים, אני לא מדבר על מבצע שובר גלים שכבר הוכיח את עצמו כחוסות רוח למת, אלא באירועים חמים כמה ערבים הצבא עצר, וכמה מתוך העצורים היהודים מנועי פגישה עם עורך דין, כמה מהם מעצרה מוערך על ידי שופט, וכמה כלואים במתקני שבק. אוקיי, זה נתונים מדויקים אין לי, כי הדבר משתנה. מרגע לרגע יש לנו כבר אתמול נעצרו עוד שלושה מעבר לחמישה שהיו עצורים. זאת אומרת שנכון לעכשיו, אם אינני טועה, יש כבר שמונה עצורים שמרביתם מנועי מפגש. אני אתמול הלכתי לפגוש את אחד העצורים שהוא לצורך העניין לא מנוע מפגש, אבל הוא גם הביאו אותו... אני לא ארחיב בפרטים, אבל גם הוא נמצא כרגע במצב שהוא בין הפטיש לסדן, זאת אומרת, האם הוא יעבור לחזקת חקירת שבק או שהוא ימשיך לחקר בימר שי, ואנחנו לא רואים, אני לפחות ממה שאני מבין, באירועים הללו אין שום עצור מהצד הערבי. זאת אומרת שהברירת המחדל, התפיסה שבה הולכות רשויות אכיפת החוק, זה שהצד היהודי הוא התוקפן והצד הערבי הוא הקורבן, ולכן אין שם עצורים. עכשיו שוב, זה דבר שהוא אבסורדי, מאחר שאנחנו יודעים זה שקר, זה שקר חד וחלק. עכשיו אני רוצה לשאול אותך עורך דין שמששווילי, בהקשר הזה, כאשר באים לפני שופט באותם מקרים שבהם המשטרה מאפשרת בכלל לדון בערכת מעצר של חשוד, האמירה היה כאן אירוע שהצבא באופן חריג וחסר תקדים, אירוע של מתקפות של יהודים, הצבא באופן חריג וחסר תקדים נמנע מלנקוט כל פעולה כדי לפרק את המצור שהערבים ביצעו בכביש שבין נווה צוף לאתרת, האם אמירה כזו נאמרה עד עכשיו בפני שופט מעצרים, ואם כן, מה הייתה התגובה? האמירות נאמרות,
אמירות מהסוג הזה, ואמירה ספציפית הזו נאמרה, אבל הכלים שיש לנו בשלב הזה, הם כלים, הם כלים למעשה, מעבר לדברים שאנחנו יודעים מאחורי הקלעים, אז סנגור בהליך המעצר הוא עם עיניים קשורות, זאת אומרת, בא טוען המשטרתי, מציג לשופט את רשימת הפעולות שיש לבצע, את חומרי החקירה שהם חסויים כרגע בפני הסנגור, והשופט מתרשם. עכשיו, מה קורה? לצערי הרב, הרבה פעמים, מה שמונח בפני השופט, זאת מונח הצדדית, זאת אומרת שהאירועים עליו אנחנו מדברים, עליהם אנחנו מדברים, בכלל לא מונחים, והרבה פעמים, הרבה פעמים, גם שהשופט מביע תמיהה, מדוע זה לא מונח, תנו לי הסברים, א', ב', ג', עדיין, אין בכך כדי להטות את הכף לשחרור, או לאמירות של זהו, אנחנו עכשיו עד ההלכה הבאה אתם תבואו עם תשובות ברורות, יש, זה, הרבה פעמים זה כן משפיע, אבל כן. זה לא משפיע בצורה הזו שאנחנו היינו מצפים שזה ישפיע ויבוא שופט ויגיד חבר'ה עד כאן, דבר כזה בוא נראה, לא בוא נראה ביחד, עורך דין שמשישבילי, בוא נראה ביחד סרטון שאם הוא לא משפיע כאשר הוא מוצג בפני שופט, אני כבר לא יודע איפה אנחנו חיים, בוא נראה את, את הסרטון, ההתרחשויות בליל מוצאי השבת בשער הכניסה ליישוב עטרת. מההתרחשות הזו, באמת אלימות, אפשר לומר, חסרת תקדים. בהקשר עצמו, ראינו בעבר שכוחות הביטחון לפעמים נשלחים לפנות יהודים מהבתים שלהם, לאכוף את החוק מול התפרעות כזו או אחרת, אבל כאן ראינו אימות שהוא תוצאה של התגרות יזומה מצד המשטרה ביישוב שלב ושקט, ואלימות באמת חסרת תקדים וחסרת הסבר. אני לא יכול לחשוב בכלל על המציאות המבצעית שיכולה, או הטענה מעולם המושגים המבצעי, שיכולה להגן על שוטר שנוקט כזה הליך, עורך דין שלישבילי, אתם מכירים את הקורבן, יצא לדבר איתו, יש איזה שהם הליכים שהחלו להתקיים מול הממשלה, מול המשטרה? כן, תכוננו מלווים את הקורבן, עורך הדין אלעדי ויזל, מהארגון שלנו שהוא אמון על כל ההתנהלות מול מח"ש, ולייצג במקרים מהסוג הזה כבר פנה בדרישה בעולה. להורות על השעייתו של אותו שוטר, והוא מטפל באפיק הזה מול המשטרה. כמובן שאירוע מהסוג הזה, אפרופו העובדה שדיברנו על כך שמציגים אירועים שמחייבים תגובה של בית המשפט, דווקא אירוע מהסוג הזה, בדיון שהתקיים אתמול, אני הצגתי גם את הסרטון הזה וגם סרטון נוסף של מתן טייזר לאדם שעומד לצד עצור, אדם שנעצר, הלקוח שלי נעצר. מה קורה לכם? מה קורה לכם? שוב, לא עוול בכפו, זאת אומרת שבגלל שהוא ישן סיגריה בסמוך לאיזשהו שוטר, ואותו שוטר מאיר לו ללכת, מגיע שוטר אחר, דוחף את הלקוח על הרצפה, תוך כדי הנפילה הם טוענים שהוא תוקף שוטר, קופצים עליו בצורה ברוטלית, באמת, בצורה ברוטלית שהשופט שהגענו... זו שיטה אגב, זו שיטה, זה מדהים האירוע הזה, צריך להסביר, לומר את זה אחת ולתמיד. יש אנשים שנכנסים לסיטואציה הזאת בידיעה שלמה שהם הולכים להיות עם ידיים בכיסים, לא משנה מה הם יחטפו עם השוטרים, הם לא ייתנו לשוטרים הצדקה להגיד שהם תקפו, אבל אז השוטרים דוחפים, וכאשר בן אדם מאבד שיווי משקל, יש רפלקסים שקורים, הידיים יוצאות מהכיסים, והשוטרים משתמשים ברפלקסים האלה כדי לטפול על הצורים האשמה של תקיפת שוטר פעם אחר פעם אחר פעם, ובתי משפט לצערנו קונים את הדבר הזה. זה בדיוק האירוע שאתה מתאר, שוטרים דוחפים, הידיים יוצאות מהכיסים כדי להתגונן מפני הרצפה המתקרבת, והשוטרים מתנפלים ומאשימים בתקיפה. זה האירוע שאותו תיארת. זה אירוע ממש, הוא ממש העתק הדבק להרבה אירועים אחרים שאנחנו נתקלים בהם. לשמחתי אנחנו הגענו לשופט שהוא קשוב, שופט שהוא מבין עניין. מי השופט? צריך לומר. הוא לא... ציון סערי, השופט ציון סערי, ציון סערי, הוא משפטן, הוא בא, ראה את תיק החקירה, הוא לא היה צריך יותר מדי, הוא בא ואמר, תיק כזה,
לא מצריך מעצר. אני לא מבין מה הצורך החקירתי במעצר של הבחור הזה. מבלי להיכנס לאשם, לא אשם, בכל זאת כל אחד נזהר באמירות הנחרצות, אבל כאן, תוך שנייה הוא הבין את האירוע. והורה על השיפור שלו. אז עורך הדין דניאל שישבילי, שימשין שבילי, אני אומר את השם כמו שצריך, מארגון חוננו, עבודת קודש אתם עושים, אנחנו נמשיך ונעקוב אחריה ונחשוף את ההתנפלות העבריינית של שוטרים וקצינים כלפי ההתיישבות, ותודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה זיו, אשריכם גם, הערוץ שלכם עושה עבודה מעולה. תודה רבה. ואתם צופות וצופים יקרים, אנחנו נזמין אתכם להצטרף אלינו לתכנים נוספים באתר האינטרנט, בפייסבוק, ביוטיוב, בטוויטר, בקבוצת הוואטסאפ השקטה. ואם אתם כבר ביוטיוב, אז לא לשכוח לצפות, לשתף וגם ללחוץ על כפתור המנוי. עד הפעם הבאה, תודה ולהתראות. 750 אלף צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60 אלף מנויים? כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.